יאללה. רחמים, בוא ניסע, נוסעים לעלומים. עמסנו כרגע 11 טון לרפת עלומים. עלומים קיבלו עד היום, אחרי 4 ימים שלא קיבלו בלילים, התחלנו לתת להם מנה יבשה, בכדי לא לפוצץ אותם בחלב למעשה, זה רק מנת קיום. כבר יותר משבוע שמשה נבטי לא יורד מההגה. נוסע ברחבי העוטף בין הטילים להזקות ודואג ששום פרה לא תישאר רעבה. בימים הראשונים המצב היה קטסטרופה שם, מתו חלק מהפרות, היו על הגדרות מרוב רעב, הם קפצו, ניסו לקפוץ מעל הרפתות, נשארו על הגדרות. בנקודת האכלה של חברת אמבר במושב פטיש נכנסו בשבוע שעבר למצב חירום. המלחמה בעזה הותירה את הרפתות במצוקה קשה, ללא כוח עבודה וללא מזון. אנחנו בעצם הבנו כבר מיום שני, או ראשון כבר, שרוב הרפתות של העוטף בעצם נפגעו, גם מבחינת חליבה וגם מבחינת מזון. החלטנו שאנחנו מתחילים לחלק לרפתות האלה מזון, בגלל שאין להם בעצם איך לספק אוכל לפרות שלהם. המשימה הזאת הופכת קשה שבעתיים בשל העובדה שרוב הדרכים ליישובים הסמוכים לגדר סגורות. מבחינת הצבא, חיי אדם חשובים יותר, ואת האנשים האלה זה לא מעניין. הם חדורי משימה. כניסה לרפתות בעצם אמורה להיות מלווה על ידי הצבא. אז זה לא כזה פשוט, אני ראיתי. זה לא כזה פשוט. בימים הראשונים חיכינו לצבא שעה, שעתיים, ואני מוכרח להגיד שגם אם הוא לא בא נכנסנו, כי הבנו שאם אנחנו לא מחלקים אוכל לפרות, אז כנראה שהם ימותו עד שהצבא יגיע ללוות אותנו. זה סוג של פיקוח נפש לבעלי חיים, אבל כן. גם נפש. גם נפש.